טוב, ערב טוב בר. ערב טוב סולימן. אנחנו שמחים ונרגשים לפתוח את העונה התשיעית של זמן אמת, והראשונה שלנו כמגישים שלה. נסה לדמיין בר מה היה קורה לו הייתה מוקמת ועדת חקירה לבדיקת המלחמה שנפתחה ב7 באוקטובר ונמשכת עד היום. מה היה עולה שם לגבי ההחלטות שהתקבלו בקבינט וגם בצמרת הביטחונית? קשה לומר כי חלק מאותם מקבלי ההחלטות בדיוק מתנגדים בתוקף לוועדה כזו, אבל בינתיים אבי עמית עשה במקומה את העבודה. במשך חודשים אספנו עדויות ומידע ושוחחנו עם רבים שהיו בחדרים הכי חשובים כדי להבין איך התנהלה המלחמה והאם בכלל התקרבנו לניצחון. והממצאים מפתיעים, גם מרגיזים. בעיקר כשתראו עוד מעט עד כמה חלק מאותם אנשים עסוקים אז וגם היום, בעיקר בניסיון לשכתב את ההיסטוריה. הנה יומני אוקטובר, התחקיר שערך אבי עמית, יחד עם הבמאי שלנו נדב בן צור, והעורכת קרן גזית. תחנות פיקוד הדרום כאן קודקוד. אנחנו יוצאים למתקפה על החמאס וארגוני הטרור ברצועת עזה. אחי הלוחמים, כל עם ישראל מביטים בנו כעת. אין תוצאה אחרת מלבד ניצחון. מלחמת חרבות ברזל היא הארוכה בתולדות מדינת ישראל ואחת הקטלניות שידעה. קיבלנו כאן התקפת נגד משמעותית, יש לנו כאן פגועים. גם היום, יותר משנה וחצי אחרי שנפתחה, לאיש אין מושג עדיין מתי ואיך היא תסתיים. ועדיין, עד לרגע זה לא קמה ועדת חקירה כדי לבדוק איך נוהלה המלחמה הזו ועד כמה היינו קרובים, אם בכלל, לניצחון. ההישגים של המלחמה גדולים. אנחנו כפסע מהניצחון. עד שתקום ועדת חקירה, המסמך שתראו פה מיד מנסה לעשות את מה שתעשה אותה ועדה, והוא מבוסס על איסוף מידע שנמשך חודשים ועל שיחות עם עשרות גורמים, כאלה שהיו ממש בצמרת תהליך קבלת ההחלטות בממשלה, בקבינט, בבור ובגופי הביטחון והמודיעין. אחדים מהם הסכימו להתייצב מול המצלמות לראיון נדיר, אחרים העדיפו לדבר רק מאחורי הקלעים. ישראל ניצחה במלחמה? במערכה הזאת הושג ניצחון דרמטי. גם בלבנון, גם בסוריה, הכינו חזק את איראן, הכרענו צבאית את חמאס. ממש לא. לא הכרענו את החמאס, לא הכרענו את החיזבאללה. הערב נחשוף עובדות חדשות ומפתיעות, בצד הבדלי גרסאות תהומיים על מה שקרה בחדרים הסגורים בין האנשים שמנהלים את המלחמה. זה אירוע שמכה בי על עוצמת השיקולים הפוליטיים בקבלת החלטות שמדובר בחיי אדם. בני גנץ, גדי איזנקוט ויואב גלנט. הם שותפים למחנה שבא ואמר, בוא נסיים את המלחמה בתבוסה. גנץ ואיזנקוט וגלנט. המתח היה אם אפשר לנצח או אי אפשר לנצח. ראש הממשלה עצמו אמר, יהיו לנו אלפי הרוגים. אמרתי לו, לא יהיו אלפי הרוגים. ודבר שני, בשביל מה יש לנו צבא? עשרות מחבלים הצליחו לחדור ליישובים ישראלים. לא לצאת כמובן מהבתים. אנחנו מותקפים. אנשים שמספרים, יש להם מחבלים בתוך הבית. 6:29 בבוקר, האזעקה תופסת את כל אזרחי מדינת ישראל בהפתעה גמורה. אתה יחד איתם? הייתי כבר לבוש בבגדי רכיבה לאופניים בבית. עמדתי לצאת. דקה אחרי זה דיברתי עם הרמטכ"ל. הרמטכ"ל אמר לי, זה מעזה, זה לא רק רקטות, יש גם פעולות קרקעיות. אני נכנס להערכת מצב. שעה אחרי זה הייתי בקריה. אני יוצא עם הטלית מהבית, בדרך לישיבה, לתפילה, שמחת תורה, הקפות. המאבטח הצמוד שמחכה לי בכניסה, אומר לי, תקשיב, שמעת? יש איזו התרחשות? אמרתי לו, לא שמעתי כלום. אני חוזר הביתה, פותח את הטלפון, מרים טלפון לראש המל"ל, לצחי הנגבי. צחי אומר לי, תקשיב, אני בדרך לקריה, אנחנו עוד לא יודעים פרטים. מתחת לשמיכה, 6:29, אזעקות. אחרי כמה דקות טלפון מלשכת ראש הממשלה, ראש הממשלה יצא לקריה, מבקשים שתגיע, משם התחילה המלחמה שלנו.
על דבר אחד אין ויכוח והוא מוסכם על כל הגורמים שאיתם שוחחנו. מדינת ישראל נכנסה למלחמה הזו מאוד לא מוכנה. התדהמה שאחזה בכולנו בבוקר 7 באוקטובר חלחלה גם למוקד קבלת ההחלטות. הקריה בתל אביב, המטה בבור המטכ"ל, וגם מעל הקרקע בלשכת ראש הממשלה, לשם מגיע נתניהו כשעתיים אחרי פתיחת מתקפת הפתע, ומכנס הערכות מצב דחופות. כשהגעתי ראש הממשלה כבר היה, מיד יושבים אצלו בחדר, עם המזכיר הצבאי, יודעים מה שאומרת התקשורת. התקשורת זה מקור המידע המרכזי, טלוויזיה פתוחה, אבל מהר מאוד מבינים. זה לא עוד סבב, זאת מלחמה, וצריך לעשות הכל כדי לגבור על האויבים. על השאלה עד כמה היה ראש הממשלה עצמו בהלם, ואיך זה השפיע על תפקודו, העדויות חלוקות מאוד. מה אתה רואה אצל ראש הממשלה? התחושה שלי מאופן הביטוי הייתה של כדרות ופסימיות. אתה חייב להיות מפוקס במטרות, בהיר מאוד, צלול, בשיקול דעת, בקור רוח. ראש הממשלה שאתה פוגש ב-11 בבוקר, לאחר אירוע חסר תקדים בהיקפו, מבין את הסיטואציה? אבי, כולנו הופתענו, כולנו היינו בהלם, אבל תפקוד, גיבוש תמונת מצב, דילמות, קבלת החלטות. ראש ממשלה חד קולט את היקף האסון שפקד אותנו, גם אומר את זה בדיון הערכת המצב לכל הנוכחים שלא מבינים. מי לא מבין? כל הנוכחים. כבר בנוגע להחלטה הראשונה והקריטית ביותר בהיערכות למלחמה, ההחלטה על גיוס מילואים מלא, מתגלים פערי גרסאות באשר לשאלה מי קיבל אותה ומתי. מהמידע שהגיע לידינו עולה כי כבר בשעה 8 בבוקר מחליט הרמטכ"ל הרצי הלוי לחתוך הליכים ולתת הנחיה לגיוס מיידי של 100,000 חיילים, על אף שהדבר מחייב אישור של הדרג המדיני. האישור מגלנט יגיע רק מאוחר יותר. בשעה 8:30 נתתי 3 הנחיות. ראשית, תפתחו את הכל, normally open מה שנקרא. הדבר השני, תגייסו את כולם. מדובר על 500,000 חיילים. חצי בסדיר, חצי במילואים. דבר השלישי, תשלחו את כל מי שניתן צפונה. אלא שפרוטוקולים שהגיעו לידינו מהערכת המצב שמקיים ראש הממשלה בשעה 9:55 בבוקר, מראים שנתניהו היה אף מודאג הרבה יותר באשר למענה הנדרש. ראש אגף המבצעים, אנחנו מגייסים כרגע עשרות אלפי אנשים עד 100,000. הרמטכ"ל, צריך לקחת בחשבון שהאירוע בדרום יכול להבעיר אירועים נוספים. לכן אנחנו מגייסים מאוד רחב, גם בהגדרה הפורמלית אנחנו במלחמה. נתניהו, כרגע הסיכון הגדול ביותר זה הצטרפות של הזירה הצפונית, אנחנו צריכים להקדים אותם, ומבחינת הדרום לתת מכה שכוללת את חיסול ההנהגה. לכן גם צריך לגייס הרבה יותר, אנחנו צריכים להיות מגויסים מלא. אומר ראש הממשלה, הכל בפרוטוקולים, תגייסו את כל הצבא. כמה זה כל הצבא? אומרים לו, זה למעלה מ-300,000 איש. אבל תגייסו את כולם. אזרחי ישראל, אנחנו במלחמה. הוריתי לבצע גיוס מילואים נרחב. מספר ראש הממשלה נתניהו שהוא זה שהבין את גודל השעה והחליט על גיוס של 300,000 חיילי מילואים והכרזה על מלחמה. אני אומר מה אני אמרתי בשעה 8 או 8:30 בבוקר, אמרתי, תגייסו את צה"ל, כולם. כך או כך, בשעה 10:30 מבקש צה"ל מהדרג המדיני לגייס בצו 8 360,000 מילואימניקים. ועדיין, הקושי לאסוף תמונת מצב מהשטח נמשך בשעות הצהריים. בישיבת הקבינט הבהולה שמכונסת בשעה 1 בצהריים, הרמטכ"ל הרצי הלוי מוסר את הערכה הבאה בפני השרים. עד שעות אחר הצהריים לא יהיו מחבלים בשטח ישראל, בשעות הקרובות כל השטח יטוהר. הדבר הזה קורה בחלק מהיישובים רק כעבור כיממה. מחכים לאיזשהו מידע מהצבא, בינתיים אנחנו מסוגרים בבתים. גם לגבי מספרי הנפגעים,
הנהגת המדינה נמצאת בערפל מוחלט. יושבים אצל ראש הממשלה, שר הביטחון, עבדך הנאמן. אנחנו עוד לא מבינים בשלב הזה שיש לנו יישובים שלמים שהם נכבשו ובמצור. באזור 12 אריה נכנס ואומר, תקשיבו טוב, אנחנו נגיע ל-500 הרוגים. אנחנו אומרים לו, עזוב אריה, לא יכול להיות, זה לא, מאיפה הבאת את המספר הזה? זה לוקח המון זמן. המון זמן עד שאנחנו מבינים מה בדיוק קורה. אבל מה שמטריד במיוחד שבאותן שעות ממש, בזמן שתושבי העוטף וחיילי צה"ל עוד מנסים להילחם באלפי מחבלים בשטח ישראל, בקריה כבר מתחילות להתנהל מלחמות פוליטיות בין הדרג המדיני לצבאי. מעדות שהגיע לידינו עולה כי כבר באותו הזמן, עוד בטרם נכנס לישיבת הקבינט, תופס השר סמוטריץ' את נתניהו בפינת החדר ודורש ממנו. עוד היום אתה מדיח את הרמטכ"ל. אסור לחכות אפילו למחר. עכשיו זה הכי לגיטימי בעולם. נתניהו נמנע מלהגיב. אומר לראש הממשלה ביום הזה משהו לגבי הרמטכ"ל? עבור הלאה. ההתקפות על הרמטכ"ל נמשכות גם לתוך ישיבת הקבינט, והן רק ילכו ויגברו בימים הקרובים. בזמן מלחמה, הרמטכ"ל מותקף על ידי שרים בתוך הקבינט. אז זה דבר שאני חושב שאין לו תקדים. אני חושב שהיה צריך לעצור אותו. למה נתניהו לא עשה את זה? אני לא יודע. בשעה 8 בערב מכריז הקבינט על המטרה העיקרית של המלחמה. מיטוט היכולת הצבאית והשלטונית של חמאס. אלא שאז מתגלה שלצה"ל אין כלל מתווה למטרה הזאת, מאחר שלא הוכנה תוכנית מבצעית לתמרון נרחב ברצועה. אלוף משנה במיל חזי נחמה, ראש מטה חטיבה 261, שהגיע כבר בבוקר 7 באוקטובר לעוטף, נתקל במציאות הזו. בשלבים הראשונים אין שום תוכנית. השבוע הראשון עובר בחוסר בהירות לגבי מה שעומד לקרות, ואנחנו מתרגלים את הדברים הבסיסיים, התקפה, פשיטה. לצה"ל בשלב הזה אין תוכנית. מה אמורים לתקוף ומה אמורים לכבוש? אני הצטרפתי לחטיבת גולני, 73 לוחמים הרוגים ביום הראשון של הלחימה. זו מכה גדולה לחטיבה. היה הרבה אתגרים בכל מה שקשור לדברים במעטפת של כמות המנועים, כמות הפגזים שיש, כשירות של הרבה מהמערכים שבאמת לא הייתה. צה"ל דווקא הכין תוכנית בעבר בתום מבצע צוק איתן, שהתייחסה לכיבוש נרחב של עזה ומיטוט שלטון חמאס. אולם, כפי שאנו מפרסמים הערב לראשונה, תוכנית זכתה ליחס ביקורתי מצד ראש הממשלה, ועל כן נזנחה עם השנים. בכירים שהשתתפו בתהליכי אישור תוכניות מבצעיות מספרים. ההנחיה שקיבלנו הייתה לפתח רק תוכנית למבצעים לגביית מחיר ושימור חמאס כריבון מוחלש מורתע. ראש הממשלה לא האמין שיש סיכוי שצה"ל אי פעם ייכנס עם טנקים לתוך עזה. מה זה להכניס טנקים ונגמ"שים לתוך עזה? מי יעשה את זה? זה המלחמות של פעם. מי שנקראים בבהילות לגבש תוכנית לכניסה לעזה הם האלוף במילואים יוסי בכר ותת-אלוף במילואים צ'יקו תמיר עם קציני הפיקוד. קצין בכיר שהיה בסוד העניינים חושף לראשונה את הדרמה מאחורי הקלעים. גדוד 36 ו-162, שהן הכלי המרכזי של צה"ל להגיב לאירוע כמו ה-7 לאוקטובר, היו ערוכות רק לפשיטות נקודתיות על מוקדי שיגור רקטות לפי תוכנית מצומצמת מאוד שהוכנה בצה"ל. הרמטכ"ל הורה לנו בהתחלה להתבסס על התוכנית הנקודתית הזו ולהרחיב אותה, אבל אז התברר שעותק שלה שהיה במעבר ארז נעלם בשבת הנוראה. עלה החשש ממשי שהוא נפל בידי חמאס ואפילו הגיע לידיים של מוחמד דף. אז אחרי כמה ימים החלטנו לעצור הכל ולהתחיל לכתוב תוכנית חדשה. בזמן שעובדים על תוכנית מבצעית כזו, מתח מאוד מאוד גבוה בגבול הצפון. דווקא החזית הצפונית היא זו שמתחילה לתפוס תאוצה. אמנם מידע מודיעיני שמצטבר בישראל מבהיר שנסראללה עצמו לא ידע על מתקפת החמאס, והחשש ממתקפה משולבת גם מצפון מעט יורד, וחיזבאללה מתחיל לשגר רקטות לעבר הר דוב. אירוע שקורה ממש עכשיו על ירי של פצצות מרגמה. הסלמה מהירה מאוד. צה"ל מזהים חוליה שחודרת דרך גדר הגבול. אלא שאז מגיע מהזירה הצפונית מידע מודיעיני שעומד לטלטל את המערכת,
ולעורר דרמה שהוויכוח עליה נמשך עד עצם היום הזה. קיבלנו מידע שהמפקדים הבכירים ביותר של חיזבאללה הולכים להיפגש במקום מסוים בדחיה ב-11 לחודש. אנשי חיזבאללה, מנסראללה ומטה, ועוד בכירים איראנים. וקיימתי שיחות ודיונים לאורך הלילה. עכשיו, יש פה אחדות דעים מוחלטת. הרמטכ"ל, ראש השב"כ, ראש המוסד, סגן הרמטכ"ל, אלוף פיקוד הצפון, מפקד חיל האוויר, ראש אמ"ן, כולם באותה דעה שצריך לתקוף. מפני שיש פה הזדמנות של פעם בחיים, הזדמנות זהב. אתה מביא את הרעיון הזה אל איזה פורום? קודם כל בשיחה ביני לבין ראש הממשלה ב-11 בבוקר. שר הביטחון מביא אל שולחנכם הצעה. שר הביטחון נפגש עם ראש הממשלה, הייתי בחדר, עוד לפני שכונסו הפורומים לעניין הזה, יזם מתקפה על הנהגת חיזבאללה, אותי זה הפתיע, לא הבנתי את ההיגיון של זה. אני אומר לראש הממשלה, חייבים לעשות את המהלך הזה. הוא מראה לי ביד שמאל את הבניינים בתל אביב שנשקפים מעל המוזיאון, מחדרו של ראש הממשלה. הוא אומר לי, אתה רואה את כל זה? כל זה יערס. לא יישאר פה אף בניין אחד שלם כתוצאה מהתגובה של חיזבאללה אחרי שנקה אותם. אמרתי לו, זה לא המצב, צריך לעשות הערכת מצב מפוקחת. הם לא יצליחו לעשות את זה, ואני מבקש מראש הממשלה לכנס את הקבינט, הוא לא נותן את ההנחיה הזאת לכינוס הקבינט, ואני במהלך הצהריים מנסה להשיג אותו בטלפון, אני בבור והוא במשרד, וכשאין תשובה אני שולח את אחד העוזרים שלי שיגיע, ולא נותנים לו להיכנס ולא מעבירים את המסר, ואנחנו כבר נמצאים שעות אחדות לפני כן. החלון הוא חלון מאוד מצומצם, ובסופו של עניין אני יוצא מהבור בשביל העניין הזה, ואני מגיע אל משרד ראש הממשלה. וכשאני מגיע, לא נותנים להיכנס בדלת של משרדו, אומרים לי הוא בדבר אחר, אני ממתין 10 דקות, רבע שעה, וכשאני נכנס אז אני מוצא את גנץ ואיזנקוט, שמנהלים את השלבים האחרונים של משא ומתן לכניסתם לממשלה. למעשה, בשעה 4 אחר הצהריים אני מתעדכן שעומדים לחתום על הסכם לצירוף שלנו בלי שום תנאים לממשלת החירום הלאומית שהוקמה, ושאני חבר בקבינט המלחמה, ושיש איזשהו דיון חשוב מאוד שמבקשים שנבוא. כשאני נכנס בדלת של משרד ראש הממשלה, אני לא יודע מה נושא הדיון, אני מתיישב, אני פוגש שם את ראש הממשלה, את השר דרמר, שר הביטחון גלנט, את 3 ראשי הארגונים, את ראש המל"ל. מה קורה שם בחדר? הצבא מבקש לאשר תקיפה של אותה פגישה, ואני מבין שמערכת הביטחון פה אחד ממליצה לבצע את המשימה הזאת, ובשלב הזה נקטעת הפגישה ויש ירידה של כולם לבור. כדי להביא את ההחלטה בפני הקבינט. אני מוכרח לומר, אני הייתי מאלה שהצביעו בעד, אני חושב שטעיתי. זוכר את גדי אומר משפט אני חושב שהיה בו משהו מאוד מאוד אמיתי. הוא אומר, אתם הולכים להיכנס רגע לפתוח מלחמה בצפון בדיון של שעה, שעתיים, כשהמטוסים באוויר, בלי שעושים פה שנייה אחת מקרים ותגובות ונוסעים לנתח את זה, זה לא רציני. חשבתי אז בזמן אמת, ואני חושב גם היום, שאם זה היה נעשה, זה היה שגיאה אסטרטגית חמורה. לתקיפה בצפון יש משמעויות מרחיקות לכת, גם של פיצול קשב, וגם האפשרות להיקלע כבר בפתיחת המלחמה לחזון של סינואר, שזה מלחמה צירית. אני מציין בפני ראש הממשלה שחייבים ללכת על נסראללה וכל ההנהגה, והוא למעשה מיד לאחר מכן אומר לי, אני רוצה לדבר עם נשיא ארצות הברית. ראש הממשלה משוחח עם הנשיא ביידן. הנשיא ביידן מאוד מאוד בהיר בעמדתו, מסביר שהמודיעין האמריקאי לא רואה שום סממנים שהחיזבאללה מתכוונים לתקוף את ישראל, ומפציר בראש הממשלה שלא להיענות לעמדת ראשי מערכת הביטחון. במידה רבה משכנע את ראש הממשלה. כשאתה שואל את האמריקאים אם להרחיב את המלחמה, התשובה היא אוטומטית שלילית. ברגע ששמעתי את זה, הבנתי שהוא לא מתכוון. מר הנגבי, אתה למעלה מקרוב ל-40 שנה? החיים הציבוריים? בערך.
ראית פעם ראש ממשלה שהולך בניגוד לעמדת כל ראשי מערכת הביטחון? ראשי ממשלה הם לא אומרי המן של מערכות הביטחון השונות, אבל זה לא קל לעמוד לבד, כשגם שר הביטחון שלך תומך בעמדה נגדית. בדיעבד, גלנט טוען שמלבד חיסול נסראללה תוכנן שלב דרמטי נוסף. לנו הייתה תוכנית שהוכנה מבעוד מועד. בתוכנית הזו היו 15,000 מכשירי קשר, ווקי טוקי, שהושתלו אצל חיזבאללה. ואז למעשה בלחיצה אחת אתה מחסל 15,000 מחבלים. וכשאתה מסיים את השלב הזה, למעשה אחרי שבוע או שבועיים במלחמה, חיסלת את הנהגת חיזבאללה, חיסלת את הטילים והרקטות, ופגעת והרגת 15,000 מחבלים. המשמעות של זה שארגון חיזבאללה חדל מלהתקיים פיזי. מתכבדים להזמין את דדי ברנע, ראש המוסד, לקבל את הפרס. אלא שהטענה הזאת הולידה לאחרונה עימות גלוי בין גלנט לבין ראש המוסד דדי ברנע, שטען בנאום שנשא שפיצוץ מכשירי הקשר לא היה יעיל באותו שלב, שכן רובם היו באפודים שבמחסנים ולא על גופם של לוחמי חיזבאללה. אני רוצה להראות לך דברים שאמר ראש המוסד דדי ברנע על התוכנית. הפעלת שני המבצעים בתחילת המלחמה לא הייתה מביאה להישג העוצמתי בשדה הקרב אליו הגענו במועד הפעלתו. במועד בו הופעל המבצע בסופו של דבר, פוצצו פי 10 יותר מכשירי ביפר מכפי שהיו בידינו בתחילת המלחמה, ופוצצו פי 2 יותר מכשירי קשר. על פי הנתונים שבידינו, ב-11 באוקטובר הגיעו לידי מחבלי חיזבאללה רק 500 ביפרים ממולכדים, לעומת 5,000 שהיו על גופם במועד שבו בוצע המבצע שנה לאחר מכן. גלנט טוען שמהסיבה הזו הפעולה שתכנן הייתה אמורה להתמקד במכשירי הקשר, אולם גם מספרם היה מצומצם בחצי. 8,000 באוקטובר 23, לעומת 15,000 בספטמבר 24. אולם השאלה העיקרית הייתה איך לגרום לחיזבאללה להוציא את מכשירי הקשר ממחסני החירום. כעת גלנט מגיב לראשונה על הטענות האלה של ברנע. טוב, העובדות הן פשוטות. האפודים היו במחסנים, והשאלה היא כמובן איך לגרום לזה שהמחבלים ישימו את האפודים עליהם. זה עושים באמצעות תמרון, וכשאתה מתחיל לתמרן, 15,000 מחבלים היו שמים עליהם את האפוד עם מכשיר הקשר. ואז למעשה בלחיצה אחת אתה מחסל 15,000 מחבלים. אבל מר גלנט, דיברנו עם כל מי שהיה בדיונים באותם שעות, הם אומרים שלא דובר בכלל על תמרון ושלא העלית שום כוונה לפוצץ את מכשירי הקשר. יש רק קבוצה מצומצמת שמכירה את הנושא. ראש הממשלה, שר הביטחון, גנץ והרמטכ"ל לשעבר איזנקוט. זה מי שמכיר את הדברים. כשאתם נכנסים לחדר מדברים על מכשירי הקשר? לא. על התמרון? לא, רק התקיפה הייתה על השולחן. אבל לימים יספר שר הביטחון דאז, יואב גלנט, שעל השולחן עמדה כל המתקפה. זה לא נכון. זה לא עמד לדיון באותו ערב. מבדיקה שלנו עולה שאפילו מפקדי הצבא הבכירים בצפון, ביניהם תת-אלוף במילואים יובל בזק, לא הכירו את התוכניות שמציג גלנט. בואו נגיד ככה, ביושר, לא היו תוכניות על השולחן שמדברות על זה. אתה בעצם אומר לי, יובל, שאוגדה 91 שאותה אתה מכיר מקרוב לא הייתה מוכנה לכניסה לתמרון קרקעי בלבנון וכל מה שנלווה לחיסול נסראללה. אתה שואל אותי, האם תוכנן, האם היה בראש של מי שתכנן את המתקפה מהלך קרקעי מסיבי בדרום לבנון? לא ראיתי כזה בעיניי. אחרי שפתיחת חזית בלבנון יורדת מהפרק, בצה"ל ובקבינט חוזרים להתמקד בדרום, שם עשרות אלפי חיילים ממתינים להחלטת הקבינט האם ומתי לפתוח בתמרון קרקעי. צה"ל, כך מתברר מהתחקיר שלנו, מציג לקבינט חלופה אחת בלבד. מבצע מוגבל שאמור להימשך רק 21 יום, בתמרון בעיר עזה ובצפון הרצועה, ואז חודש אחד נוסף של פעילות באותם אזורים לתיאורם הסופי ממחבלים. התוכנית לא כוללת כל התייחסות לפעילות בהמשך במרבית שטח הרצועה. צה"ל גם מציג אפשרויות להמשך פעילות שכוללות הרחבה לשטחים נוספים של הרצועה,
אולם אלה אפשרויות תיאורטיות בלבד שאינן עולות להצבעה. שאלתי שאלות לגבי התוכנית הבסיסית שהוצגה, ראיתי שמרכז הכובד של חמאס מזוהה בדרום, לעומת זאת, המאמץ העיקרי של צה"ל פועל בצפון. לצורך העניין, אתם אומרים למה להיכנס רק לעיר עזה ולמחנות המרכז, בואו ניכנס במקביל גם לח'אן יונס ולרפיח, והרמטכ"ל לא מוכן לשמוע? זה נאמר לרמטכ"ל, נאמר לראש הממשלה, הרבה יותר מפעם אחת. מנגד, בכיר בצבא מעיד. הסברנו בדיונים בקבינט שיש לנו בסך הכל מספר מצומצם של אוגדות מתמרנות, 2 מהן היינו חייבים להשאיר בצפון למקרה של החרפה. מי שהכי לחץ שישארו שם הם איזנקוט וגנץ. אוגדה נוספת הייתה חייבת להישאר ביהודה ושומרון. כל מי שטען שהציע להשתלט על יותר גזרות ברצועה, מתעלם מהעובדה שהייתה ידועה היטב לדרג המדיני. אין לנו סדק לכך. אנחנו ניתן את המכה הקשה לאויבים שלנו. מוכנים? כן! אלא שאפילו התוכנית המוגבלת הזו לא מתעכלת בקלות בקבינט. גורם ביטחוני בכיר מאוד שהיה שותף לדיונים בקבינט המלחמה מעיד בפנינו. אני רואה אצל ראש הממשלה אימה מתמרון. עופר וינטר מסתובב בין מפקדי האוגדות בשטח, ואז חוזר לפגישות עם ביבי ומפחיד אותו שיהיו אלפי הרוגים אם ניכנס לתמרון. לראש הממשלה יש גם ככה חיבה לפרנויות, זה דפוס חשיבה לא טוב כשצריכים להחליט על יציאה למלחמה. תראה, ציטוטים מגורמים אנונימיים זה דבר לצערי רווח, אבל למיטב זיכרוני מי שהביא את ההצעה לכניסה לתמרון קרקעי לאישור הקבינט הביטחוני היה ראש הממשלה עצמו. אפשר להתרכז בדברים אמיתיים. אנחנו נערכים לכניסה קרקעית. אני לא אפרט מתי. נתניהו התנגד לכניסה הקרקעית? לקח זמן עד שהוא הסכים לעניין הזה, הוא לא היה היחיד, היו שם עוד אנשים. הנימוק הראשון, יהיו אלפי הרוגים. הנימוק השני היה, הם השתמשו בחטופים כמגינים אנושיים. אני לא הייתי שותף לתחושה של הפסימיות ולהקרנה של תחושת הכדרות שראיתי אותה. כוחות היבשה של צה"ל ממשיכים להתאמן בדרום לקראת הכניסה הקרקעית, שלא ברור מתי תתבצע. ב-17 לאוקטובר, אחרי ימים ארוכים של לבטים ודיונים, מתקיימת ישיבת קבינט רחב דרמטית, ובה מתבקש הקבינט להכריע בשאלה האם יוצאים לתמרון קרקעי במתווה המוגבל שהציג צה"ל. השרים שואלים את הרמטכ"ל שאלות קשות אודות יכולות הצבא לצאת ללחימה, אבל נדמה שיש מי שעסוק בעיקר בניסיון להילחם ברמטכ"ל עצמו. יאכלו אתכם חיים, הם מתיחים בו. כשלתם ב7 באוקטובר, אז איך תצליחו לתמרן? בינתיים תפעילו אש מהאוויר ומרחוק בלבד. מי ישתלח בו? בלהקה הרגילה, אתה לא רוצה להיכנס לשמות. צריך להיות. אלה שלא שירתו ושירתו מעט, הם היו המשתלחים הגדולים. בסופו של דבר, השרים היחידים שמצביעים נגד התמרון הם דווקא 3 שרים מהליכוד, מירי רגב, אלי כהן ויריב לוין, שחושבים שהכי נכון לצה"ל, גם אחרי הטבח הנורא, להגיב על מתקפת 7 באוקטובר רק מהאוויר ומירי מרחוק בלבד. פגשתי שם, בתוך קבינט המלחמה, אנשים שאומרים בוא נפעל באש, בוא נפעל מרחוק. ראש הממשלה עצמו אמר, יהיו לנו אלפי הרוגים. אמרתי לו, לא יהיו אלפי הרוגים. ודבר שני, בשביל מה יש לנו צבא? אם אחרי שהרגו למעלה מ1,000 אנשים, אנחנו לא מפעילים אותו. אין שום דרך אחרת. היה אחד השרים בקבינט שבאמת התנגד לתמרון, כי הוא אמר, תסבירו לי מה האנדגם. הבנתי מה הצעד הראשון, הבנתי את השלב הראשון של התמרון, נכנסים מהצפון, לאן זה הולך הלאה? בעניין הזה, לשבחו של הרמטכ"ל ייאמר, שהוא בא וכשהוא הציג את התמרון, הוא אמר, תראו, אני לא יודע להגיד לכם איך שזה יסתיים, אנחנו ניכנס, נלמד תוך כדי תנועה, נצליח, ניכשל, נשפר. אחרי שהקבינט מצביע בעד, נקבעת שעת השין לתחילת התמרון ל-20 באוקטובר, אבל לא מעט גורמים, בהם האלוף במילואים יצחק בריק, ממשיכים להטיל ספק במוכנות של צה"ל למשימה המורכבת. אני שומע מהמפקדים והחיילים שאין תוכניות התקפה. החיילים מפחדים להיכנס, אומרים תיסעו לכיוון עזה, תקבלו פקודות. והם אומרים, אתה חייב להציג אותנו בפני מקבלי החלטות. אנחנו מנסים להגיע למפקדים הבכירים והם לא מקשיבים. אני מחליט להגיע בכל מחיר לביבי, לפני שמקבלים החלטות הרות אסון. אני עכשיו מנצל איזה
ידידה מאוד טובה, שהיא גם ידידה מאוד טובה של אשתו של ראש הממשלה שרה, מסביר לה את הדברים, אומרת לי, תקשיב, אני אדבר איתה, אני מקווה שהיא תנסה לעזור לנו. וביבי קובע לי פגישה 24 שעות לפני שהתמרון צריך להתחיל. אני מגיע ביום שישי, 20 לחודש, ללשכה של ראש הממשלה, ב-6 בערב, יוצא יום שישי. בקריה? בקריה. הוא לוקח את זה מאוד ברצינות. הוא מקשיב לכל מילה, הוא רושם דברים. ואז הוא מרים בפניי את הטלפון האדום על שולחנו, הוא אומר את הדברים הבאים. אני מבקש שלא להיכנס מחר לתמרון. אני מבקש לדחות את זה. וזה מה שקורה. אני אומר לעצמי, וואו, יש אדם אחד בוגר במדינה הזאת, אדם אחראי, קוראים לו ביבי. תעודת הצטיינות בשלב הזה של המלחמה. מוכן ללכת נגד הזרם ולהגיד, לא, זה הייתה מבחינתי, וואו. ערב טוב ושבת שלום. בהמשך לפעילות ההתקפית שביצענו בימים האחרונים, כוחות היבשה מרחיבים את הפעילות הקרקעית הערב. אחרי דחייה בת שבוע ניתנת הפקודה. כאן קודקוד, תנו למשימותיכם, מטרתנו היא אחת, ניצחון, סוף. ואחרי שנים ארוכות שזה לא קרה, כוחות צה"ל נכנסים לעומק שטח הרצועה ב-27 באוקטובר. כבר ביום הרביעי, העסק שוב מתערער, ואיתו גם הביטחון של הממשלה בתמרון ובתפקוד של צה"ל. שלום לכם, הלחימה בעומק עזה נמשכת במלוא עוצמתה, וזאת התמונה האחרונה של צוות הנגמ"ש. כולם יחד שם נפגעו בתקרית הנגמ"ש הקטלנית בשטח עזה. יהי זכרם ברוך. התקרית הקשה מיד עם פתיחת התמרון מביאה לשיא את העימות בקבינט הרחב בין השרים לרמטכ"ל. בישיבת הקבינט שנערכת ב-31 לאוקטובר תובעת מירי רגב. תעצרו, תוציאו מיד את צה"ל מהרצועה. לעומת זאת, יוסי שלי, מנכ"ל משרד ראש הממשלה דאז, צועק על הרמטכ"ל. תמחקו את עזה, שימו 20 דחפורי D9 ותדרסו את עזה עד שתגיעו לרפיח. בטווח שבין שניהם וללא גיבוי מראש הממשלה נמצא הרמטכ"ל הלוי, שמוחלש גם ככה, ומתמודד עם ביקורת גוברת גם מתוך צה"ל. איזה צבא אתה רואה במהלך אותם ימים? אני רואה צבא שעובד ללא שינים בפקודות. אני רואה צבא שעובד ללא הקצבת תחמושת. כל אחד יורה כמה שהוא רוצה. אני חושב שגם היה כאן משהו שקשור לנקמה. זאת אומרת, העסק לא מנוהל, אלא כל אחד עושה מה שהוא רוצה. וזה גם קצת התרחב לפעולות בשטח. אחרי שבועיים שלושה, פתאום יש הבנה שהתפרענו יותר מדי ולא שלטנו במצב, ואומרים, אוקיי, עכשיו אין אפשרות לראות ואין מספיק תחמושת, ומאז מתחיל בעצם התהליך של הצמצום ושל ההגבלות. אז העסק פשוט לא נוהל? בשבועות הראשונים לא היה שום ניהול של המערכה בהיבט המגבלות שצריך לשים על הכוחות. בסוף יש מגבלות. ואני חוזר ואומר את זה לכם, אזרחי ישראל. אנחנו ממשיכים עד הסוף, עד הניצחון. מה שאנחנו עשינו זה לתקוף את גדודי החמאס כפי שהם בשגרה, מגיעים, משמידים את הנכסים שלהם, אבל בפועל האויב לא נמצא במקומות שאותם אנחנו תוקפים, כי האויב בוחר להילחם איתנו איפה שנוח לו, לא איפה שנוח לנו. בסוף החמאס כחמאס, מקור העוצמה שלו זה השליטה על האוכלוסייה ושרשרת הפיקוד והשליטה שלו על הלוחמים, למעשה לא נפגעה, היא נשחקה, אבל בקור של הארגון לא פגענו. מאוחר, אבל זה קורה, והם כאן ואנחנו רואים אותם ברכבים, כמה חיכינו. אחרי קצת פחות מחודש של תמרון שמתמקד רק בצפון הרצועה, נחתמת ב-24 לנובמבר עסקת החטופים הראשונה, שמביאה חזרה 80 חטופים ב8 ימים של הפסקת אש. יש לנו רעש נפרד מאוד היום. שלום, שלום לך. עסקת החטופים הראשונה. והעסקה המקורית הייתה על 50 איש. אני לא הסתפקתי בזה, אני דיברתי עם הנשיא ביידן. תוך כדי ישיבת קבינט יצאתי החוצה. אמרתי לו, בוא נעלה את זה ל80. אם נדרוש את זה, אני מעריך שנקבל את זה. קיבלנו עוד 30 חטופים. והוצאנו 80. התקווה של רבים בציבור היא שעד תום השלב הזה בעסקה תצליח הממשלה לגבש הסדר נוסף מול חמאס שימשיך את שחרור החטופים. אנחנו אמנם שמחים עכשיו ובאופוריה מטורפת, וכן, אנחנו צריכים את הבוסט האנרגיה הזה, אבל עד שאחרון החטופים לא חוזר, אנחנו לא מפסיקים. אולם מאחורי הקלעים, האגף הימני בממשלה, בראשות השר סמוטריץ' שמצביע בעד העסקה והשר בן גביר שמתנגד אליה, דורש הבטחה מראש הממשלה שאפשרות כזו לא תעמוד על הפרק ואף מקבל. דרשתי והכנסתי בתוך החלטת הממשלה חזרה אוטומטית למלחמה, מקסימום 10 ימים אחרי הפסקת האש, וכשנחה דעתי שבטוח שחוזרים,
תמכתי בעסקה, אני חושב שהייתה עסקה נכונה וטובה, אבל מראש הייתה תחומה מאוד, עם הבנה שאין שום מצב בעולם שאנחנו לא חוזרים להילחם ולהשמיד את חמאס. בישראל הבינו כבר אתמול אחר הצהריים שהמשא ומתן נקלע לקשיים, בגלל שחמאס מסרב למלא את הדרישה הבסיסית שלו להשיב את כל הנשים והילדים. למרות ההבטחה המפורשת שניתנה לבן גביר ולסמוטריץ' שלא להמשיך בהפסקת האש, לקראת סיום העסקה הקבינט נקרא בדחיפות לדיון, לאחר שחמאס מודיע שהוא מתקשה לאתר את 10 החטופות שהתחייב לשחרר, אך מעלה הצעה חלופית למשא ומתן. חמאס מודיע לנו שמשפחת ביבס, שירי, אריאל וכפיר נהרגו, והם רוצים להחזיר את הגופות שלהם, ואת ירדן ו3 מבוגרים. זה הזמן שבו חלק מהשרים מתחילים להבין שהדיון הוא רק על הנייר, והפוליטיקה כבר הכריעה את הכף. היה צל מרחף של אם לא תחזרו למלחמה, הממשלה תפורק. ב-28 לחודש מפרסם איתמר בן גביר הודעה, חזרה למלחמה או פירוק הממשלה. ופה זה אירוע שמכה בי פעם ראשונה על עוצמת השיקולים הפוליטיים בקבלת החלטות שמדובר בחיי אדם. מאז הסתיימה הפסקת האש אתמול בבוקר, תקף צה"ל 400 מטרות טרור ברצועת עזה, בעיקר בתקיפות מהאוויר. אנחנו פועלים גם בשטחים שלא פעלנו בהם בחודש האחרון, וזה ילך ויתגבר, ילך ויתעצם. וגדי, זה תופס אותך בהמשך הדרך במקום הכי קשה שיש. יש פה את העניין האישי שלי. כשהפסקת האש מופרת, למעשה הבן שלי שיצא יום לפני חוזר. והוא בדרך אומר לי, בטח בשבוע הזה מטענו ומלכדו את כל השטח. לצערי הוא נהרג שבוע אחרי זה, אבל אני לא נתתי לעצמי לפחות להכניס את זה כשיקול בהמלצות שלי במערכת קבלת ההחלטות. מה שאני מתחיל להבין זה שיש למלחמה הזו מטרות גלויות ומטרות סמויות. המטרות הגלויות מונחות לפנינו, המטרות הסמויות הן המטרות של איתמר בן גביר ושל סמוטריץ', שרואים באירוע הזה הזדמנות לנצל את החולשה הפוליטית של ראש הממשלה וללחוץ אותו באופן כזה שלא יביא להתקדמות השלבים על פי תוכנית המלחמה. ההתקפות נחלשו עד כדי הסתיימו. אני אומר לך שאנחנו מרגישים בטוחים מאוד. צה"ל מחולל נפלאות. הוא מתקדם בשיטתיות להשיג את כל מטרות המלחמה שאנחנו בדרג המדיני הצבנו לו. למרות שכלפי חוץ שיווקו לעם ישראל שהשלב הראשון במבצע של צה"ל עבר בהצלחה, גורמים בצה"ל אומרים לנו, ידענו היטב שבזמן שאנחנו התמקדנו בצפון הרצועה, בחירי ובעיקר מפקדות החמאס נדדו דרומה לגזרת ח'אן יונס. לאורך כל הדרך הם זרו חול בעיני הציבור. כל המדיניות שלהם הייתה ליצור דימוי, על מנת להראות שצה"ל מנצח. הם לא אמרו אמת בקשר לכמות הנפגעים, זה בלוף ענק. אני מדבר עם אלה שנלחמו שם חודשים ואומרים, לא פגשנו אותם כמעט. לא חיסלנו את המנהרות מתחת, כמו שאמר גרי והרצי, אלא פחות מ10%. אז נתנו אשליה לציבור שאנחנו מוטטנו את היכולת הצבאית. איזה יכולת צבאית? למשימה נקראים שוב תמיר ובחר, שבמהלך הפסקת האש מכינים את תוכנית המתקפה החדשה שיוצאת אל הפועל ב-1 בדצמבר ב-7 בבוקר. מלבד לחימה ממושכת בח'אן יונס בשל אתגר מנהרות מורכב בהרבה מזה שצה"ל צפה, כוללת המערכה כעת גם אלמנט נוסף שמעורר ביקורת בקרב מפקדי השטח. מבצעי פשיטות נקודתיים, גיחות מהירות פנימה והחוצה. גורם צבאי בכיר שהיה מעורב בשלבים הללו אומר לנו, הרצי לא רצה לכבוש את עזה, רק לבצע פשיטות ולתפוס את סינואר בח'אן יונס כדי להביא תמונת ניצחון. זו תפיסת עולם שמבוססת על קונץ פטנט. בזבזנו זמן וקברנו חיילים, אבל הרמטכ"ל לא הקשיב. ב-31 בינואר בשנה שעברה מתכנסת בלשכת הרמטכ"ל שבקריה פגישה שאליה מגיעים 20 קצינים בכירים, מג"דים ומח"טים, ובה הם מנסים להזהיר את הלוי מפני מה שיהפוך בקרוב למציאות. אנחנו אומרים לו בצורה מאוד ברורה, הרמטכ"ל, בשיטה שבה אתה ממשיך להילחם, בשיטה שבה אתה בוחר להילחם בדקות האלה, בימים האלה בעזה, אתה לא תגיע
להכרעת חמאס. אתה לא תנצח במלחמה הזאת. יושבים שם 20 קצינים, וכל אחד בזווית שלו, אחד מג"ד ואחד אלוף משנה, אומרים לו את אותם דברים. ואני רואה שהוא נעול, הוא פשוט לא מסכים איתנו, הוא לא מקבל את הדברים שלנו. אני אחרי זה עוד ממשיך איתו לחדר שלו באופן אישי, ואני אומר לו, הרמטכ"ל, אם אתה חושב שאפשר לנהל ככה מלחמה ב10 שנים הקרובות, אז זה רק לתיאום ציפיות בינינו, אבל להכריע לא נכריע. בסג'אעיה אחרי הפסקת האש, שם אני כבר מתחיל להרגיש את חוסר התוחלת של המעשה הצבאי בהקשר הרחב. זה נהיה מה שקוראים לזה בצבא זנגה זנגה. אתה עובר מבית לבית, מחדר לחדר, מדלת לדלת, אבל זה פחות פוגע בנקודת עוצמה של האויב. מה שקורה בח'אן יונס, ואחרי זה בחזרה השלישית והרביעית והחמישית לג'באליה ולזייתון וסג'אעיה, זה פשוט אובדן דרך. אנחנו מוותרים עכשיו על כיבוש שטח, אנחנו עוברים לפשיטות, ובעצם פועלים שם ללא מטרה ברורה, ללא תכלית ברורה. אתמול בקבינט מתקפה של השרים על הרמטכ"ל. השרים מותחים ביקורת על הצבא, על היציאה של צה"ל מח'אן יונס. השרים בן גביר, גם השר סמוטריץ' מתבטאים בנושא הזה. השר סמוטריץ', אנחנו שומעים היום בדיעבד טענות מחברי ממשלה נגד הרמטכ"ל הקודם, שבגלל שיטת הפשיטות שלו, צה"ל לא הצליח להכריע את חמאס. אני אומר את זה כך, הפעלת הכוח על ידי הרמטכ"ל הקודם הייתה בסך הכל טובה. בעיניי זה לא דרמה. שמענו פה מחמאה מהשר סמוטריץ' לרמטכ"ל. אני אמרתי, אבי, לאורך כל הדרך. הרצי, בכל מה שנוגע להפעלת האש וכוח הצבא, ידע לעשות את זה טוב. בסדר? הוא היה נחוש מאוד, התקפי מאוד. אבל החלופה הזאת לא עלה. אבל הטענות האלה על חוסר האפקטיביות של שיטת הפשיטות עלו מול הרמטכ"ל בזמן אמת בקבינט? אף אחד לא שם את זה על השולחן בדיוני הקבינט, לא בצבא ולא בדרג המדיני. הצבא שם את התוכנית, היה נשמע לנו הגיוני, נתנו לזה אור ירוק. יש לא מעט אנשים שטוענים ששיטת הפשיטות שאתה והרמטכ"ל הובלתם, היא זו שגרמה לצה"ל לדשדש. תראה, זה עניין של תפיסה. אני זוכר שהמילה דשדוש הופיע אחרי שחטיבת הנחל והשייטת פעלו בבית החולים שיפה במשך כשבועיים. בשבועיים האלה הם הרגו 800 מחבלים ולכדו כ-200 והביאו אותם כשבויים. הדבר הזה הוא בפני עצמו הישג בלתי רגיל, שעשו אותו במבצע של הסתערות והפתעה מדהים. אבל הוא מספק כנראה כותרת לפרק זמן קצר, אז שוכחים מה החיילים עושים בשטח. לחימה סיזיפית, לחימה קשה, אבל בסופו של עניין, לחימה שמביאה תוצאות פעם אחר פעם. אזרחי ישראל, אנחנו בדרך לניצחון מוחלט. ככל שמתרבים הדיווחים שמקבל נתניהו על התמשכות המלחמה ועל הקושי להכריע את חמאס וגובר מחיר הדמים שצה"ל משלם, כך הולכות ומקצינות ההבטחות של נתניהו לציבור. אנחנו מתקדמים, אנחנו מנצחים, אנחנו כפסע מהניצחון. Total victory is within reach. ניצחון מוחלט. Total victory is within our reach. התחושה הכללית בציבור היא שצה"ל מדשדש, המלחמה מתעכבת. במקביל, ראש הממשלה מתחיל לדבר על זה שאנחנו פסע מניצחון מוחלט. איך זה מתחבר אחד עם השני? אני אכן דיברתי באותם חודשים על הדשדוש, על הקצב האיטי של ההתקדמות, שאני ניסיתי להיאבק עליהן, אבל מהקבינט הביטחוני הרחב ולא מהקבינט המצומצם, היה הרבה יותר קשה להיאבק עליהן. אבל איך אפשר לדבר על פסע מניצחון מוחלט במרץ או באפריל 24 לפני יותר משנה? במערכה הזאת הושג ניצחון משמעותי, שאני לא יודע אם הוא מוחלט או לא מוחלט, זה תיאור ספרותי, אבל ניצחון דרמטי על ציר הרשע שקם עלינו לחלוטין. אנחנו רואים את חיזבאללה, אנחנו רואים את האיראנים. כשראש הממשלה אמר אנחנו פסע מניצחון מוחלט, עוד היינו רחוקים משמעותית מכל אותם הישגים שציינת זה אתה בהכרעת חיזבאללה, הציר האיראני. יש לו חזון והוא אלה מרחוק. צריך להניח בצד כל שיקול אחר ולהמשיך יחד עד לניצחון המוחלט. אם נוכל, נעשה זאת בדרכים מדיניות, ואם לא, נפעל בדרכים אחרות. השיקולים הפוליטיים והחשש מערעור יציבות הממשלה גורמים לכך שראש הממשלה הודף בזמן הזה כל ניסיון לקבל החלטות לשלבים הבאים, ובטח שלא על עתיד הרצועה. גם כשחברי קבינט מנסים לדחוף לכך, הם נתקלים בחומה בצורה. אני הבאתי בפני הקבינט
החלטה כבר בדצמבר 23, והגעתי לציבור ברביעי בינואר ודיברתי בפומבי על הצורך להביא גורם שלישי שהוא לא ישראל וחמאס, שישלוט שם. היום שר הביטחון גלנט ומערכת הביטחון יציגו לקבינט המורחב את תוכנית שנקראת... אנחנו לא נשאר בעזה, גם אם זה ייקח 5 שנים, גם אם ייקח 10. אנחנו לא נשלוט שם. ולכן הצעתי, צריך גורם שלישי. עכשיו אני חיפשתי בכל העולם, אין מתנדבים. היחידים שיכולים לקחת שלטון זה פלסטינאים שאינם חמאס. עכשיו יש רבים כאלה. ההצעות שלך מתקיים איזשהו דיון? על ההצעות שלי יש הוקעה של הרעיון הזה, והצגתי בכל מיני דרכים, גם בתוך הקבינט וגם בציבור, כאילו אני עובד עם הפלסטינאים, עד הרמה הזאת. גדי, מתקיים איזשהו דיון אצלכם בקבינט המלחמה על מה עושים לטווח ארוך בעזה? לא התקיים דיון. אני לא מבין, הייתם 9 חודשים בקבינט שמנהל מלחמה עקובה מדם, ואפילו פעם אחת לא התקיים דיון רציני על השאלה החשובה הזו? לא, אנחנו כתבנו ניירות, העלינו את זה פעם אחרי פעם. ראש הממשלה לא רצה לדבר, וברור לגמרי למה. גם הדרישות שמגיעות לקבינט מהאגף הימני לא מוכרעות בקבינט, ולא בכדי. סמוטריץ' תובע להעביר את האחריות לחלוקת הסיוע ההומניטרי לצה"ל, כדי למנוע מחמאס לשלוט בו ולשמר את כוחו. אנחנו לאורך כל חודשי המלחמה רצינו לכבות מדורה, שפכנו מים בצד אחד, שלחנו את הלוחמים שלנו לחרף את נפשם במלחמה, שפכנו בנזין בצד השני, כשנתנו לחמאס הסיוע ההומניטרי, שימרנו את התלות של האוכלוסייה בחמאס, נתנו לו ים כסף כתוצאה מהדבר הזה, ושמרנו עליו בשלטון. אתה רוצה שחיילי צה"ל יחלקו את האוכל ל2 מיליון עזתים? אני לא מפחד מהמילה ממשל צבאי. אלא שממידע שהגיע אלינו עולה שלא רק שהדרג המדיני נמנע מלהורות לצה"ל לקדם ממשל צבאי, הוא אפילו נתן הנחיות הפוכות. שימו לב לסיפור הבא. ב-30 במאי 24 מקיים קבינט המלחמה, בו לא חברים באותה עת בן גביר וסמוטריץ', דיון ובו צה"ל מציג 2 חלופות להכרעת הדרג המדיני. הראשונה, ניהול הרצועה על ידי מעטפת בינלאומית, השנייה, ממשל צבאי. במסמך מבהיר צה"ל שלשם ניהול הרצועה על ידו יידרשו בין 4 ל5 אוגדות. ראש הממשלה מסכם את הדיון כך: החלופה הנכונה לישראל בעיתוי הנוכחי היא מעטפת בינלאומית. ממשל צבאי הוא חלופה, אך מעוניינים להימנע מכך. אנחנו יכולים לכבוש את עזה, אך המשמעויות ברורות. בנוסף, מנחה ראש הממשלה את הרמטכ"ל שלא להציג את הנושא בפני הקבינט המורחב בשל הרגישות הפוליטית. בזמן שהוויכוחים הפוליטיים ממשיכים לשתק את הקבינט, ובעת שצה"ל מקיז דם ברצועה, נתניהו מבין שחייבים להרגיע את הציבור, ומתחיל למכור כבר בחודש מרץ הבטחה חדשה. מי שאומר לנו לא לפעול ברפיח, אומר לנו להפסיד במלחמה, וזה לא יקרה. אבל הכניסה לרפיח הולכת ומתעכבת. מה שבממשלה לא מספרים לציבור אז הוא העובדה שמאחורי הקלעים הולך ומתהווה משבר חימוש חריף בצה"ל בשל איום של ארצות הברית לעצור את אספקת הנשק. If they go into Rafah, I'm not supplying the weapons that have been used historically to deal with Rafah. האמריקאים חוששים שפעולה ברפיח תוביל להרג המוני של אזרחים פלסטינים, ובצבא מתעוררת מצוקה אמיתית. ההתנגדות המרכזית אכן הייתה של נשיא ארצות הברית. והוא אמר לראש הממשלה, והייתי על כל השיחות האלה, לפחות 3-4 שיחות טלפוניות קשות, לא רק don't, you're on your own. אם אתה נכנס לרפיח, אתה לבד. אני יוצר לך את החימושים. חימושים, גיבוי בינלאומי, סנקציות, מועצת הביטחון, הוא לא פירט. אבל כשנשיא ארצות הברית אומר לראש הממשלה, אתה לבד, יש לזה השלכות, אסטרטגיה. נתניהו כל הזמן רקד איזה טנגו מול ביידן, שבו מצד אחד הוא לא נכנע לו, והוא נחוש להמשיך את המלחמה, והוא נחוש להיכנס לרפיח, ומצד שני הוא לא קורע את החבל. היה שלב אחד שאני נכחתי באיזושהי שיחה של ראש הממשלה עם ביידן, ראיתי את השיחה מאוד מאוד קשה, ואתה יודע, זה לא פשוט. אתה עומד מול נשיא המעצמה הכי גדולה בעולם, ואומר לו לא. הוא אומר לו, אני ראש ממשלת ישראל, ולא חזרנו לפה אחרי 2000 שנה כדי להיכנע עכשיו לחמאס, ואני אמשיך, ואם אתה תעשה לי אמברגו נשק, אנחנו נלחם בציפורניים. ואני אומר אחרי זה לשר דרמר, תשמע, וואלה, אני לא חושב שאני הייתי מסוגל לעמוד. אז הוא אומר לי, אתה היית עומד, אבל דקה אחרי זה לא היינו נכנסים
עם ארצות הברית, כן, היית קורע את החבל. במקום לנצל את דיוני הקבינט כדי לשלב ידיים ולזרז את פתרון המשבר מול האמריקאים והכניסה לרפיח, הדיונים של הגוף הכי חשוב בממשלה הופכים שוב לזירת קרבות פוליטית שבה עסוקים השרים אז, כמו גם היום, במריבות פנימיות, בוויכוחים על קרדיט ובשאלה אם נתניהו הוא זה שמכופף את האמריקאים או שגלנט והלוי הם אלה שמצליחים לפייס אותם. היה לחץ כזה, גם חיצוני וגם פנימי. היו אנשים שאמרו לנו, בתוך הקבינט, ואנשים בכירים מאוד, תעצרו את המלחמה ברפיח. לנסות לשחרר את יתרת החטופים, נוכל לחזור בעוד שנה, שנתיים. וזה ויכוחים, זה אגב הכל מתועד. הכל מתועד. ראש הממשלה אז אמר באחד הדיונים, לקבינט ולשר הביטחון ולרמטכ"ל, שכולם העלו חששות לגיטימיים ממה המשמעות של עימות עם ארצות הברית. ראש הממשלה אמר, אנחנו לא מדינת וסלים. אנחנו נעשה מה שנכון לביטחון ישראל. ראש הממשלה טוען שאתה והרמטכ"ל חששתם להיכנס לרפיח, והוא זה שנלחם מול האמריקאים. תראה, הפרטים הם קצת שונים. האמריקאים מזמינים את שר הביטחון גלנט. האמריקאים בעיקר דיברו דרכי, כי הערוץ קשר מול אחרים לא תמיד עבד. ואני הייתי צריך למצוא את שביל הזהב ולגשר בין שני מצבים. אחד, את הצורך לחסל את רפיח, זה היה ברור שצריך לעשות את זה. והשני, לשמור את אמריקה בצידנו ולא להביא למצב ששמים עלינו אמברגו מלא, דבר שעלול לקרות. ב-28 באפריל, לפני כמעט שנה, בזמן שלא היית כבר חבר בממשלה, כתבת חולשה גוררת חולשה, מריחת הזמן של קבינט המלחמה הכושל בקבלת ההחלטה להיכנס לרפיח, החלישה את ישראל בניסיונות להגיע למתווה חדש לשחרור חטופים, מחיר היעדר ההחלטיות, התבזות, כואב הלב. מילים קשות על האנשים שמנהלים עד היום את המלחמה. השאלה מי יתנגד להיכנס לרפיח יהיה קל להכריע בה כאשר הפרוטוקולים ייפתחו. אני דרשתי את הכניסה לרפיח הרבה קודם. הייתה התנגדות בינלאומית, וגם הייתה התנגדות מתוך הקבינט המצומצם. מי התנגד? כל המערכת הביטחונית בעבר ובהווה הייתה הסתייגות מכל מיני טעמים. הטעמים האלו, כך אנו חושפים הערב, דווקא מוסברים לדרג המדיני לא פעם ברצף של דיונים שמתקיים בקבינט המלחמה במהלך חודש אפריל. הרמטכ"ל מציג בהם שתי חלופות להמשך. לאור איומי החרם של הנשיא ביידן, יש לנו רק כמות מוגבלת של חימושים שתספיק כרגע או לפעולה ברפיח או לפעולה בלבנון. אנחנו חושבים שיש סיכוי טוב כרגע להגיע להסכם שחרור חטופים מול חמאס, וממליצים לחתור לעסקה ולשמור את החימושים לצפון. במילים אחרות, הרמטכ"ל אומר, או עסקת שון ולבנון, או רפיח. אלא שנתניהו, שחושש מאוד שהסכם שחרור חטופים יפרק את הממשלה, לוחץ לכיוון פעולה ברפיח, גם על חשבון קידום עסקת חטופים. היה מחנה, גנרלים בהווה או בדימוס, שבא ואמר, בוא נסיים את המלחמה בדרום, בעסקת חטופים, וככה נסיים את כל האירוע. והמשמעות הייתה סיום האירוע בתבוסה. אחרי חודשים של איומים והכנות, צה"ל פתח הלילה במבצע ברפיח. בתקיפה משולבת, בהפצצות מהאוויר ומהקרקע, כוחות גבעתי ושריון השתלטו על מעבר רפיח בצד העזתי. ב6 למאי ניתנת ההנחיה לצאת לפעולה ברפיח. אלא שאז, לקראת סוף מאי, מגיעה ישראל לצומת קריטי במיוחד. ב-27 במאי, בניסיון להרגיע את הלחץ האמריקאי לסיים את הלחימה, מעביר נתניהו לביידן מתווה לעסקה שמאושר בקבינט. 27 למאי, שראש הממשלה מגיע לישיבת קבינט מלחמה עם מסמך. המסמך מחולק לכל המשתתפים, כולנו קוראים אותו. ברור שזו עסקה לא פשוטה, קשה מאוד, והקבינט כולו מצביע פה אחד, כולל ראש הממשלה, ותומכים בזה. במתווה נתניהו הוא מסכים ליציאת צה"ל מכל הרצועה? הוא מתחייב על permanent ceasefire, הפסקת אש קבועה. שמאפשרת חזרה ללחימה? זה לא כתוב.
החלק הבעייתי הוא שאחרי ימים ספורים נתניהו התחיל להתנגד למתווה שהוא עצמו הביא לקבינט. לא ברור אם נתניהו באמת התכוון למתווה, מה שברור שהוא לא שיער שביידן יבשר עליו לעולם כולו כעבור יומיים. The first phase would last for 6 weeks. Here's what it would include: a full and complete ceasefire. כשגובר הלחץ על נתניהו מצד הציבור לדחוף למימוש העסקה שהוא עצמו הציע, פתאום מזדרז ראש הממשלה אחרי חודשים של עיכוב לתת הנחיה לצה"ל לכבוש את ציר פילדלפי ולהתעקש שישראל תהיה חייבת להישאר בו בכל הסדר. ציר הרשע צריך את ציר פילדלפי. ומאותה סיבה, אנחנו חייבים לשלוט בציר פילדלפי. חמאס מתעקש מהסיבה הזאת שלא נהיה שם, ומהסיבה הזאת אני מתעקש שכן נהיה שם. אתם הופכים את פילדלפי לדיל ברקר. יציאה ממנו, תפיל עסקת חטופים. זה נכון. פילדלפי קריטי. הוא קריטי פעמיים. הוא קריטי ביטחונית, אבל זה גם אירוע מדיני. ואנחנו צריכים להישאר בפילדלפי, כדי שיהיה ברור שנשארנו בעזה, ולכן התעקשנו על הישארות בפילדלפי. אני חושב שהוכח שצדקנו. מדוע הפך פילדלפי לחיוני כל כך לביטחוננו רק בחודש יוני? דבר אחד אפשר לקבוע בוודאות. התפיסה הזו אינה נשענת על הסקירה המודיעינית שהוא עברה לקבינט עוד לפני כיבוש הציר, והבהירה שהוא אינו משמש בפועל להברחות תת-קרקעיות. תראה, אנחנו גילינו 10 מנהרות חוצות, ש7 מהם היו עם פתחי יציאה שנחסמו סמוך לגדר בצד המצרי, ועוד 3 המשיכו לעומק ונחסמו גם שם. אז כל 10 המנהרות היו חסומות? כל 10 המנהרות היו חסומות. כשאנחנו נכנסים וכובשים את ציר פילדלפי, יש מנהרות חוצות מתחת לציר בין מצרים לישראל, שדרכה ניתן להבריח חטופים החוצה ואמל"ח פנימה? לא גילינו עדיין מנהרה חוצה פעילה בין רפיח לבין סיני, אבל יש אינדיקציות במודיעין שזה קיים. אנחנו שולטים בציר הזה כבר למעלה מ8 חודשים. נכון. ראש הממשלה דיבר על החובה להישארות בציר פילדלפי. כולנו מכירים את מסיבת העיתונאים המפורסמת שבה הוא מראה את חשיבותו של הציר כגבולה הדרומי של רצועת עזה, כאשר ההצדקה הייתה בכך שיש מתחת לציר מנהרות שדרכן מוברחים אמצעי לחימה לתוך הרצועה. אם אנחנו לא שם, זה יכול מאוד להיות שמוברחים. אבל אתה אומר, אנחנו בכלל לא יודעים אם יש מנהרות פעילות. אנחנו יודעים שאנחנו שם. אנחנו לא יודעים אם יש מנהרות פעילות. יכול להיות שיש מנהרות פעולות שאי אפשר להפעיל אותן, מכיוון שאנחנו שם. אם אין מנהרות שחוצות לתוך שטח ישראל, איך משכנעים את הציבור שיש בכל זאת סכנה? שימו לב לסיפור הבא שנחשף כאן הערב סביב תמונה אחת שצצה לה פתאום באותה תקופה, ושבה נראה כביכול ג'יפ גדול עובר בתוך מנהרה ברפיח. מתברר שלא רק שלא מדובר במנהרה שחוצה לשטח מצרים, לא מדובר במנהרה כלל. אתה רוצה שאספר לך משהו על התמונה הזאת? בוא אני אספר לך. אני בדקתי אותה. מה שהציבור לא רואה בעין, זה שהתעלה הזאת לא נמצאת בעומק 20 או 30 מטר מתחת לקרקע. התעלה הזאת נמצאת בעומק של מטר מתחת לקרקע. וזה מעביר מים מכוסה, כמו שאתה נוסע מתחת לאוטוסטרדה ועובר מדי פעם עם הרכב. שכיסו אותה באפר. צילם מישהו את התמונה, עשו ממנה רעש גדול, הרבה כותרות. בסופו של עניין לא עברו מתחת לציר פילדלפי אמצעי לחימה. בנקודה המכרעת הזו, בתחילת חודש יוני, הופך הקבינט המצומצם, הגוף שצריך לנהל את המלחמה המורכבת והקשה ביותר בתולדות מדינת ישראל, לגוף משותק לחלוטין שעסוק בעיקר במלחמה פנימית ומתפרק. אנחנו עוזבים היום את ממשלת החירום. כשאתם יוצאים מהממשלה ב10 ביוני, אתה מתלבט? אתה אומר אולי אנחנו מפקירים את המלחמה לניהול בן גביר וסמוטריץ' שיקחו את המושכות במקומנו? אני הבנתי שהמושכות עברו חודשים לפני כבר לבן גביר וסמוטריץ', ולכן לא רציתי לשמש עלי תאנה בתוך קבינט וממשלה שיש לו מטרות גלויות ומטרות סמויות. תראה, אני חושב שמצאתי את הדרכים להשפיע גם כשלא הייתי בקבינט המלחמה, בשיח מאוד מאוד צפוף עם ראש הממשלה מחוץ לקבינט המלחמה, אבל אין ספק, ההשפעה שלי מאוד מאוד גדלה כשהם יצאו החוצה. ברור שלנו נעשה יותר קל לנהל עכשיו את העניינים. רצת לכנסת עם גנץ ואייזנקוט, נכנסת איתם לקבינט, הצטערת כשהם עזבו? בני גנץ, גדי איזנקוט ויואב גלנט. הם שותפים כמעט בכל המקרים
לאותן תפיסות, ואני חשבתי שנדרש גיוון בחשיבה ובתפיסה וגישות אחרות. לא מעט השתנה מאז. אנחנו מאוד מקווים שדעתנו פה את ארגון הטרור הזה. בצפון התהפכה הקערה, דף וסינואר חוסלו. בבית הלבן התחלף נשיא, והוא לחץ על עסקת חטופים שנייה. הן בגב זקוף מחזיקות ידיים ומחייכות. שגם בסיומה עדיין 59 חטופים טרם חזרו הביתה. אבל למרבה הצער, הוויכוחים הפוליטיים וקרבות הקרדיט לא רק שלא נעלמו, אלא חלחלו גם לצמרת מערכת הביטחון, והפכו למלחמה גלויה בין ראשי המדינה לבין חלק מראשי הארגונים. חלק מהמטיפים על מחסור באומץ ובנחישות מעולם לא הרגישו הדק קר בלילה מול אויב, לא שמעו נשימת חבר פצוע על אלונקה הנישאת בשטח עוין. במציאות כזו, ספק אם גם התמרון שמתנהל ממש כעת בעזה יוביל לתוצאה שונה, ואם החיילים שנלחמים שם עכשיו יכולים לדעת באמת עבור מה הם מסכנים את חייהם. בדרגי השטח, מרמת החייל ועד רמת המח"ט, השגנו ניצחון בכל מקום. המקום היחידי שבו לא השגנו ניצחון זה הרמה המערכתית, האסטרטגית. ולכן אנחנו נגררים במשך 16 חודשים, כי אנחנו בעצם, באמת, אנחנו לא במלחמה. כישלון. חבר'ה, כישלון. הציבור חושב שהוא רואה בתים הרוסים, אז אנחנו ניצחנו, הוא לא מבין את גודל הבעיה, כי עבדו עליו בעיניים. לא שלא היו הצלחות. היו הצלחות גדולות. אבל בין ההצלחות האלה לבין ניצחון והכרעה, לבין השגת המטרות תג פרסה. אם תשאל אותי, האם לפני שנה וחצי דמיינו שהמלחמה בעוד שנה וחצי תיראה באופן כזה שצה"ל יחדש התקפה עם 2-3 אוגדות ויגיד זה התקפה מקדימה להתקפה הגדולה שתבוא בעוד כמה שבועות כדי להשיג הכרעה מלאה וכדי להשיב את החטופים, הייתי אומר לך, נשמע לי מופרך לגמרי. אין שום שיקול פוליטי במלחמה הזאת. המלחמה הזאת מנוהלת למטרה אחת בלבד, להשמיד את חמאס ולהחזיר את החטופים, לייצר מציאות ביטחונית אחרת לחלוטין. חמאס מוכה ויוכה עד להשמדתו, איתנו לא מתעסקים. אני מאוד בעד לחסל מחבלי חמאס, כמה שיותר. אני התפרנסתי מהעניין הזה 48 שנה, מחייל ועד שר ביטחון, אבל צריך לאגם את הפעולה הצבאית לכדי השגת תכלית שהיא תכלית מדינית. לא עשינו את זה ב-24, לצערי, למרות שהיו הזדמנויות, אני מקווה שנעשה את זה ב-25 וכמה שיותר מהר. יש הבדל משמעותי בין מה שעושה כרגע הרמטכ"ל זמיר ברצועת עזה לבין מה שעשה קודמו בתפקיד, הרצי הלוי? כאשר תהיה פעולה מקפת בכל רצועת עזה, שתכליתה להשמיד את החמאס, לא הפעולה של היום, שתכליתה ללחוץ את החמאס לעסקת חטופים, אז נדע האם באמת ניתן להגשים את מה שהקבינט הגדיר כמטרת מלחמה. להשמיד את היכולות הצבאיות ואת היכולות השלטוניות של החמאס והג'יהאד האסלאמי. עד כאן התחקיר. איתנו כבר אבי עמיד והכתב הצבאי של כאן חדשות איתי בלומנטל, עם עוד כמה כותרות מעניינות מאוד. וגם איך היווסנו את חיזבאללה ב10 ימים. הפסקה קצרה מאוד, וכבר חוזרים לאולפן זמן אמת. אולפן זמן אמת, שוב ערב טוב לכם, איתנו באולפן אבי עמית שלנו, ואיתי בלומנטל, הכתב הצבאי של כאן חדשות, ערב טוב. ערב טוב. אבי, קודם כל אתה מביא לנו עוד כותרות לגבי הסיבה שבגינה לא קודמה עסקת חטופים בחודשים הקריטיים שאחרי העסקה הראשונה. נכון חברים, אנחנו מדברים למעשה על החודשים שלאחר נובמבר, עסקת החטופים הראשונה, ועד אפריל 24, דאז מערכת הביטחון ושר הביטחון דאז יואב גלנט, הם אלה שמתנגדים לעסקת חטופים. הנימוק שלהם, אסור לצה"ל בשום פנים ואופן לצאת מציר נצרים. נזכיר, ציר נצרים, הציר שלמעשה מחלק את רצועת עזה לשניים, מונע חזרת אוכלוסייה צפונה, ומערכת הביטחון מציגה עמדה אחידה לפיה מדובר בדיל ברקר לעסקת חטופים, אסור לנו בשום פנים ואופן לצאת מהציר הזה.
העמדה הזאת שלהם משתנה רק בסוף חודש אפריל, כאשר גובר הלחץ הציבורי לעסקת חטופים לקראת פסח שעבר, ואז מציג גם ראש המוסד, דדי ברנע, עמדה בתוך הקבינט, הוא בא לשרים ולמערכת הביטחון ואומר להם, תשחררו לי קצת חבל כדי שאני אוכל להניע את תהליכי העסקה. אז מערכת הביטחון ושר הביטחון גלנט משנים את עמדתם, ויוצא לדרך המתווה הראשוני לעסקת חטופים, כפי שאנחנו מכירים אותו ממאי 24. אבי, איך מגיבים במערכת הביטחון לגבי מה שחשפת כאן הערב על ציר נצרים? מערכת הביטחון מכחישים את העובדה הזאת מכל וכל, הם אומרים שלא רק זה שהם לא התנגדו ליציאה מציר נצרים, אלא שהם הבהירו לראש הממשלה שהם מסוגלים לכבוש את הציר הזה בחזרה תוך 4 שעות, כך ששם מכחישים את המידע הזה לחלוטין. מעניין, גם ראינו בתחקיר שלך כמה זמן לקח למערכת המדינית להבין את סוגיית החטופים, ושימו לב למה שאנחנו מפרסמים הערב, כי גם זה היה בדרג הצבאי. קצין המודיעין של פיקוד הדרום מדבר עם חיילים בבוקר 9 באוקטובר, יומיים אחרי המלחמה, ותראו מה הוא אומר להם. אני אגיד עכשיו משהו קשה, תהיו חזקים. אנחנו מסתכלים על 100 חטופים שיש בשטח הרצועה כהרוגים. אני לא אעצור את צה"ל ומדינת ישראל מלנצח במלחמה הזאת. בסוף המלחמה נוכל לחשוב עליהם אחרת. 100 חטופים, או כמה שיש שם, מבחינתי הם הרוגים. כך אומר קצין המודיעין של פיקוד הדרום יומיים אחרי. טוב, אבי, אתה נחשפת להרבה חומרים וסיפורים בתחקיר הזה. מה בסופו של דבר המסקנה המרכזית שלך? כן, אז אני בחצי שנה האחרונה באמת צללתי ככה לתוך מה שקרה בחדרים הסגורים שניהלו את המלחמה, ואם יש מסקנה אחת שאני מתקשה לישון בגינה בלילה, אם נאמר זאת באנדרסטייטמנט, זה העובדה שהסיפור הזה פשוט לא מנוהל. אנחנו רוצים להאמין שכשמדובר בחיי אדם, בחיי חטופים, מתקיימות ישיבות רציניות, הדבר הזה לא קורה. אני אתן אולי דוגמה אחת שתסבר את האוזן לגבי האופן שבו זה מתנהל. באמצע פברואר בשנה שעברה מביא ראש הממשלה אל הקבינט מסמך שבו הוא מתווה את העקרונות שלו, איך צריך בעצם להיות היום שאחרי ברצועת עזה. המסמך הזה מודלף החוצה תוך כדי הדיון עצמו, לא מתקיים על כך שום דיון במשך 3 חודשים על סוגיה כל כך קריטית באשר לשלטון של החמאס ברצועה ביום שאחרי המלחמה, וזה אולי ככה בזעיר אנפין כדי להעביר את העסק שהוא לא מנוהל, לא ברמת ועד הבית ולא ברמת חברה עסקית בינונית. טוב, איתי, התחקיר של אבי מתמקד במה שקרה עד לקיץ האחרון. עד כמה הלחימה עכשיו, כמו שאתה מכיר אותה ומסקר אותה, בשטח, עד כמה היא עצימה? עד כמה היא מתקיימת בכלל? היא פחות עצימה ממה שראינו עד עכשיו. זה שונה מאוד מהתמרון הקרקעי שהתחיל עם פתיחת המלחמה למה שקורה עכשיו, אחרי שלמעשה ההסכם הזה קרס לשחרור חטופים. בערך חודש של לחימה קצת יותר, וזה נראה שונה לגמרי. כלומר, השיטה אחרת, יש רמטכ"ל חדש, יש תוכנית חדשה, ואולי נקודה אחת מרכזית ששונה בתכליתה. אנחנו לא רואים את דובר צה"ל עומד מול הציבור ומסביר מה קורה, אנחנו לא רואים אף לובש מדים שמציג לציבור. יש מדיניות חדשה של הרמטכ"ל זמיר לשמור על עמימות, לא לדבר בכלל על מה שקורה בעזה. למה? הטענה המרכזית היא, לא רוצים לחשוף מידע, לא רוצים לתת כל מיני יתרונות לאויב, ועדיין אני חושב שכולנו צריכים להבין את זה גם על רקע המחאה החברתית. בסוף, בציבור יש חוסר אמון בדרג הפוליטי המדיני, ואולי דווקא לובש מדים שמדבר מול הציבור, הדבר הזה יכול לשכנע בצדקת הלחימה, לשכנע איך הלחימה הזו בסוף תוביל לשחרור חטופים. טוב, זה לא קורה. 180 מעלות מדני לגרי, אבל מה לגבי תוכנית זמיר, אם וכאשר התוכנית הזאת תתממש, מה היא תכלול? אז בשונה ממה שראינו עד עכשיו, שצה"ל היה נכנס, לוקח שטח, מתמרן, יוצא וחוזר, שיטת הפשיטות, כרגע מה שאנחנו רואים זה משהו שונה לגמרי. כלומר, צה"ל כובש שטח. אנחנו רואים את זה בצפון הרצועה, וממש לאחרונה גם אזור ציר מורג, דרום הרצועה, צה"ל פשוט כובש שטח, לוקח אותו, מפנה את האוכלוסייה המקומית, בדרך כלל לאזור המואסי, ולמעשה לוקח שטחים. המסר של מערכת הביטחון זה שהשטח הזה שצה"ל לוקח, בסוף ישמש כמנוף לחץ על חמאס לשחרור חטופים. אם אנחנו מנסים לכמת את זה במספרים, צה"ל כבר משתלט על יותר מ-35% משטח הרצועה, גם בחלק הצפוני, אזור בית חנון, גם באזור רפיח. למעשה רפיח כבר נכנסת לתוך מרחב החיץ, וכמובן מסביב לרצועה כל מרחב החיץ, בערך 65 קילומטרים, צה"ל כבר שולט בשטח ניכר, אולי מנוף לחץ, זה שונה מאוד ממה שראינו עד עכשיו. אבי, איתי, תודה רבה לכם. ועכשיו הצצה הראשונה לתחקיר שמחכה לכם כאן, שבוע הבא, הוא מביא את הסיפור המלא.
איך הצלחנו אחרי שנה של הססנות להפוך את הקערה על פיה ולרסק את חיזבאללה בתוך 10 ימים בלבד? הנה קטע קצר. שלום הם. מאחוריך למעלה מ-30 שנה במוסד, מילאת שורה של תפקידים בכירים מאוד בארגון. זאת פעם ראשונה שאתה נחשף. פעם ראשונה שאני נחשף, זה הסיבה שאני מוצא לנכון לשבת כאן. אני חושב שזו הבנה אישית שלי, את גודל השעה. אם יש נקודה בהיסטוריה של הביטחון של עם ישראל, של מדינת ישראל, שבו אני יכול לשבת ולתאר את מה שקרה באמת, זהו הרגע. חיסלנו בתקיפה מדויקת את חסן נסראללה. בתקיפה מסתורית אמש בטהרן חוסל מנהיג חמאס אסמאעיל הנייה. איך בעצם התגלגלה שרשרת המבצעים שעל חלקם עוד לא שמענו, זאת שהצליחה ב10 ימים להכריע את חיזבאללה? המוסד אומר לעצמו, אנחנו במלחמה הבאה נסגור מעגל מודיעיני טכנולוגי מבצעי על האויב במסות שאתה יכול להכניס אותם אולי רק למסקרים ולמטוסים. להבין שזה האדם, הוא החוליה הרגישה בחיזבאללה, לא המשגר ולא רקטה. מכשירי הקשר של לפחות 100 פעילי חיזבאללה התפוצצו בתוך זמן קצר. הרגע הכי דרמטי שלי כאיש מקצוע, העונה הראשונה שאני רואה איזה בחור בשוק, הביפר מתפוצץ עליו. במכה אחת, הסתעה גמורה, משהו אחר משנה מצב, בעיקר מורלית. ועובר לך הסרט של חייך. זה כאמור בשבוע הבא, ועכשיו לתגובות על התחקיר ששידרנו הערב. מלשכת ראש הממשלה נמסר בתגובה. כל תשובותינו מגובות במסמכים ועדויות מוצקות שיוצגו לציבור בבוא העת. בניגוד לנטען, ראש הממשלה נתניהו תמך מתחילת המלחמה בתמרון קרקעי כמרכיב הכרחי בהשגת כל מטרות המלחמה. הוא עמד בתוקף מול הלחצים של הממשל האמריקני לא להיכנס לעזה, דבר שאפשר את התמרון, וכן מול ניסיונות של גורמים שונים להניע אותו מהחלטה זו, בטענה שהתמרון יהיה כרוך בעבדות גדולות לכוחותינו. ראש הממשלה בדק זאת וקבע שכדי להכריע את החמאס ולשחרר את חטופינו, יש לממש את התמרון, והעביר את התמרון הקרקעי להצבעה בקבינט. ראש הממשלה דחה בתוקף את העמדות המיושנות של רוב גורמי הביטחון ושל גלנט, גנץ ואייזנקוט, שטענו שהיום שאחרי מחייב שליטה של הרשות הפלסטינית ברצועה. כל הדיבורים שלהם שההחלטות על היום שאחרי יקדמו את קץ החמאס היו מילים ריקות. אף גורם לא היה מוכן לקחת על עצמו את השליטה בעזה, כל עוד חמאס קיים, וכך גם אמר ראש הממשלה בדיונים הרצופים שקיים בנושא. ההחלטה של ראש הממשלה להמתין עם הצגת התוכניות של היום שאחרי הוכיחה את עצמה עם בחירתו של הנשיא טראמפ והצגת חזונו להגירה מרצון של עזתים. זהו היום שאחרי שרצו לישראל. בניגוד לנטען, ראש הממשלה דחף להיכנס לרפיח כבר במרץ 2024, ועדף את הלחצים האדירים מממשל ביידן נגד הכניסה, שכללו הטלת אמברגו נשק על ישראל. אלמלא עמידתו של ראש הממשלה מול ביידן, לא היינו נכנסים לרפיח. ראש הממשלה דחף לכניסה לרפיח גם בניגוד לאייזנקוט, גנץ וגלנט, שחששו מארצות הברית וחיפשו כל תירוץ כדי להימנע מהפעולה. העיכוב בכניסה לרפיח נבע גם מדרישות צה"ל להשלמת השמדת מנהרות החמאס בח'אן יונס ופינוי האוכלוסייה מרפיח לח'אן יונס. הטענה שבמאי 2024 היה הסכם בהישג יד להשבת חטופים היא שקרית ופוליטית ומעדדת את תעמולת החמאס. כפי שאמרו כל בכירי הממשל האמריקאי, ביידן, בלינקן, סליבן, מגרג וקירבי, חמאס הוא זה שהיווה מכשול לעסקה וסירב לכל מתווה שהוצע לו מסיום עסקת השחרור הראשונה ועד העסקה השנייה. בניגוד לנטען, ראש הממשלה ראה מתחילת המלחמה חשיבות עליונה לשליטת ישראל בציר פילדלפי כדי לעצור את ההברחות לחמאס מסיני. בניגוד לטענתכם, שר הביטחון ישראל כץ אמר רק לאחרונה שלאורך ציר פילדלפי קיימות מנהרות חודרות, שלולא שליטת צה"ל בציר פילדלפי ניתן היה להבריח דרכן אמצעי לחימה, כספים וחטופים. מדובר צה"ל נמסר בתגובה. תוכנית התמרון הקרקעי שלגבי הנטען כי הייתה מוגבלת, כללה 3 אוגדות שנכנסו לצפון הרצועה מ3 כיוונים שונים, תוך הפעלת מאמץ אש אינטנסיבי. התוכנית הוצגה לדרג המדיני יחד עם חלופות נוספות, והומלצה על ידי צה"ל כאופציה המועדפת, ונבחרה גם על ידי הדרג המדיני ככזאת. כבר בעת הצגתה כללה התוכנית מהלכים מדורגים, תחילה בצפון הרצועה, ובהמשך בפריסה למרכז ולדרום. מטרת התמרון בח'אן יונס הייתה פגיעה בחטיבת ח'אן יונס, ובהמשך מאמץ לחיסולו או לכידתו של יחיא סנואר, בהתאם למודיעין שהיה בידי הכוחות המרחב. הפעולה התארכה עקב ממצאים שהתגלו בשטח, וכן בשל המורכבות התמונה בלחימה בתוואי התת-קרקעי. פעולה זו תרמה משמעותית לנושא השבויים והנעדרים, ובהמשך גם לחיסולם של סנואר ומוחמד דף. הלחימה במרחב הסתיימה לקראת המעבר לרפיח, בהתאם לדירקטיבת הדרג המדיני. הטענה שלפיה צה"ל לא יישם את הנחיית הדרג המדיני בנושא הסיוע ההומניטרי משוללת כל יסוד.
צה"ל הציג מספר חלופות לבקשת הדרג המדיני, כולל אפשרות להקמת ממשל צבאי. צה"ל מימש את כל החלטות הדרג המדיני במלואן, גם במקרה זה. אם יש לכם מה לומר או לשאול בעקבות הסרט, אבי עמית יהיה איתכם ממש עכשיו בעמוד הפייסבוק שלנו. נזכיר שכל תוכניות זמן אמת זמינות לצפייה בערוץ היוטיוב של כאן 11 וגם באפליקציית כאן בוקס. לילה טוב.